3, 2, 1. רגע. מה? מה רגע? סיכמנו שאנחנו לוקחים את זה. אחי, אני לא יכול. מה? אתה עושה צחוק? מה זה לא יכול? אבל סיכמנו משהו. אתה יודע מה סיכמנו ולא סיכמנו את זה היום ולא אתמול ולא לפני שעה, נכון? סיכמנו את זה כבר לפני שבוע. ואתה קבעת איתי שזה מה שאנחנו עושים. אחי, אני לא יכול. אני לא מסוגל פשוט. צחי, לא. הכל טוב. אני אומר לך, זה עובר לך ככה. אתה בולע את הכדור הזה, וזהו, אתה נעלם מפה. אחי, לא, אני לא יכול. אתה מבין שעוד רבע שעה אני הולך למות. אחי, אתה רוצה? אני אקשר לאמבולנס. אנחנו יכולים להתקשר. לא, אני לא רוצה שתזמין אמבולנס ולא שום דבר. אני רוצה שנעשה בדיוק את מה שסיכמנו. היום אני מת, וכמו שאתה רוצה, גם אתה מת היום. אני לא יכול, אני מפחד. תקשיב, צחי, אתה זוכר שלמדנו בשיעור מחשבת ישראל על פרשת מים לשניים? הפרשה הולכת ככה: שני אנשים נמצאים באמצע מדבר, באמצע שום מקום, ביובש נוראי. יש להם רק מימייה אחת. והאופציות הולכות ככה: או לחלוק את המימייה, כל אחד שותה חצי, ואז שניהם מתים. או אופציה שנייה. האופציה השנייה אומרת שרק אחד שותה את המים, והוא רואה את חבר שלו מת לו מול העיניים שלו. ומה רש"י היה אומר? רש"י היה אומר את הדבר הבא. הוא היה אומר, אין דבר כזה שחבר יראה את חבר שלו מת לו מול העיניים. הוא אמר שהאופציה הנכונה לבחור ששניהם ישתו מהמים, כל אחד חצי, ושניהם ימותו יחד. ואתה מצפה לי שאני אקח את החצי השני? כן, צריך. אני מצפה לך שתעשה את זה. אז יאללה, כמו שסיכמנו, בוא תגמור עם זה, בספירה שלי. 3, 2, 1. אחי, אני לא יכול. די, צחי, נשמע לי כבר! קח את הכדורים המסריחים האלה, כמו שסיכמנו! אני לא יכול, אני רוצה לחיות! אחי, אתה בסדר? אתה בסדר? אחי! אחי, לא, אני לא מאמין. אני לא מאמין. דבר כזה יכול לקרות רק לך. לא.